אנחנו ערוכים בהגנה ובהתקפה וממשיכים לנהל באופן שקול ואחראי את הפעלת האש שלנו ואת הלחימה בפיקוד הצפון. יהיו פה 3 שלבים עקרוניים. ראשית, אנחנו נמוטט את ארגון החמאס, נשמיד את התשתיות הצבאיות שלו והשלטוניות שלו. זה דבר ראשון. זה שלב שלא יהיה קל, יהיו לו מחירים. אנחנו נצטרך פה את התמיכה של כולנו על העניין הזה בצה"ל. השלב הבא אחריו יהיה יותר ממושך. יש שלב של ייצוב המערכת, ובסופו של דבר, באיזשהו שלב, אנחנו נגיע למצב שיש פה משטר ביטחוני אחר לגמרי, יש לנו חופש פעולה מוחלט, ושאין שום איום מתוך רצועת עזה. זה לא יום, וזה לא שבוע, ולצערי גם לא חודש.